תעשה וידאו. תראה איך הוא מתנשק איתה, המניאק. תראה, הוא מנסה לתת לה. וואי, הוא מנסה לגמור. הוא מנשק אותה. הוא מנשק אותה. כן, תן לה, וואי, תראה, תראו אותי את הבולבול. הוא נותן לה לזרוק. No, monkey. הלו. שמע, הוא נרקומן. תראה את זה. הוא הוציא שלב? שלב. איזה קקי הוא. מה הם עושים? הוא יורד לה. החתול יורד הכל. זה לא אמיתי, תראי איך הוא מחפש לה בזה. לא מאמין לך. עד שהכלב ייכנס פה עכשיו. תראה!